הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. אני לא יודע אם ראית הריסת בית או לא בחיים שלך, אבל זו טראומה אמיתית. זו טראומה שהיא מחלחלת בתוך הנפש. בחיים האלה שאתה בא וקוטע אותם באמצע, והורס את הבית הזה מול העיניים של נשים ושל ילדים ושל מבוגרים ושל צעירים שמסתכלים קדימה על העתיד, את יכולה רק לדמיין את עוצמת האמפקט שהדבר הזה עושה על אנשים. את יכולה להבין מזה כמה כעס נצור בתוך האזורים האלה. כמה כאב יש במקום הזה. תמונות של ילדים הצופים איך בולדוזר הורס את ביתם הן תמיד מטרידות, נוגעות ללב ומעלות שאלות נוקבות. הן גם יכולות לצבור רייטינג תקשורתי בעידן שבו כל מה שמרגש מקבל עדיפות. אך כך לא המצב. התקשורת המרכזית ממיתה לחשוף לצופי הישראלי את אותן תמונות, למרות שהריסת בתי בדואים היא דבר שבשגרה. אז איך כן מציגה התקשורת הישראלית את הבדואים לציבור? מתי אנחנו מוצגים בתוך התקשורת הישראלית, המיינסטרימית? ברגע שיש בעיה. אנחנו בשידור חי בעקבות האירועים הבוקר בכפר אום אל-חירן בנגב. באופן נחרץ מדובר בפיגוע דריסה של אדם שמזוהה עם התנועה האסלאמית, אדם שאפילו יש לו הזדהות עם דאש. בדרך כלל מראיינים אותנו על פוליגמיה ועל הרס בתים, שזה גם הפוך על הפוך. למה הצעיר היהודי לא יודע על הבדואים כלום, רק שהוא גנב או סוחר סמים? ואם יש איזה משכיל בזכותנו, אז שידבר על המצוקות, כדי שאותו ישראלי יכול אולי לעזור לו להזדהות איתו. אף פעם לא יציגו את החלקים החיוביים בתוך הקהילה בתקשורת המיינסטרימית. הם יציגו אותנו כיפושים. אז איזה דמות, איזה תדמית אתה מייצר בתוך הקהילה, כאשר הם רואים אותנו רק באירועים שהם קשורים לפשע, שכל הקהילה הזאת היא פושעת. אף אחד לא ידבר על זה שיש פרופסורים בתוך הקהילה הזאת, על דוקטורים ובעלי תארים ואנשי מקצוע ואנשים מוצלחים. אף אחד לא ידבר עליהם. הדימוי השלילי של הקהילה הבדואית בתקשורת שמחלחל לסדרת מקבלי ההחלטות, אינו מסייע לקהילה להיחלץ מהמצוקה הנוראית. המדינה מונעת מאיתנו לעשות חקלאות, מתנכלת לנו בחקלאות הקיימת, עושה איסורים על גידול כבשים, איסורים על החזקת גמלים בלי סימנים מסוימים, האיסור על יציאות למראה. אצלנו לקחו את השוליים והכלילו אותם על כלל החברה. השוליים האלה נוצרו בגלל, עוד פעם אחת, בגלל כל התהליכים שהמדינה העבירה את הבדואים בכוח. זה שלא נתנה להם אדמה חקלאית, זה שלא נתנה להם אופק תעסוקתי, אופק פרנסתי, על פי המסורת שלהם, לדחוף אותם עד הפינה, ואז להגיד, חברי, גם אתם עבריינים ואתם גנבים וכן הלאה וכן הלאה, זה שקר וזה עוול שחייבים למחוק אותו כמה שיותר מהר. ואנחנו נגד מי שגונג, אבל מי שדחף אותם זה שיש לידם במטירה משקה בצל ושום, והבדואי מת מצמה. הוא מת מצמה והוא רואה 100 מטר ממטירה עובדת משקה בצל ושום ומלוכיה ובמיה, והוא לא יכול לשתות מים והכבשים שלו מתים מצמה.
אז הכעס הפנימי הזה מביא את האנשים האלה גם לגנוב לפעמים. המדיניות הממשלתית השפיעה גם על האישה הבדואית, שבעבר הייתה יצרנית תוך כדי גידול הילדים. אם נשב בשעה 4:30 לפנות בוקר, תראו הרבה בדואיות עומדות מחכות להסעות, לעבוד במושבים ולעבוד בכל מקום, שהמצב הכריח אותה. אז הייתה עוסקת בכבשים, עושה חלב, מייצרת גבינה, מייצרת הרבה דברים. אם האישה יוצאת מהבית ומשאירה לפי הסטטיסטיקה 6 ילדים ואבא יוצא לעבודה, אין גנים, אין שירות עירוני באזור, אין חשמל, אין כלום. אז הילדים איפה יישארו? יישארו בתוך הבית. ואז שואלים למה הבדואים אושים, איך משאירים ילדים בלי שמירה? אתה יוצר לי את הבעיה ואחר כך מאשים אותי במצב שלי. בוא עכשיו להפוך את הקהילה הזאת למשאב ולא לאויב. תשקיע באנשים האלה, בסופו של דבר האנשים האלה יעבדו פה ויכניסו כסף לכלכלה המקומית. ואם כבר נדבר במונחים של הישראלי הממוצע מכיר, יגיד פיתוח הנגב, יישוב הנגב, חבר'ה, האנשים האלה חיים בנגב. ואם יהיה פרוספריטי בתוך הנגב, יהיו חלק ממנה, לא יהיו חלק מהפרוספריטי הזה, הנגב תמיד יישאר מאחור. חיפשנו משהו טוב שנאמר על הבדואים לאחרונה בתקשורת. מבחינת התקשורת, השתלבות בצבא, כור ההיתוך השקרי של החברה הישראלית, היא הדבר הראוי היחידי לסקר. היכולות בחברה הבדואית הן פשוט פוטנציאל מפוספס. לא חסר לנו שום דבר. לא מבחינת יכולות אישיות, לא מבחינת יכולות אינטלקטואליות, אקדמיות. צריך לתת לזה ביטוי, צריך לתת לזה נראות חברתית. זה צריך לבוא לידי ביטוי יותר בשיח הפנים חברתי שלנו והשיח הישראלי כלפי חוץ. ואלה דברים שמתקיימים ומבעבעים. זה השינוי הבא של החברה הבדואית בנגב. ואני חושבת שברגע שתהיה לאוכלוסייה הבדואית בנגב נקודת פתיחה שווה יותר, השמיים הם הגבול.